חולין דף קט ז', מתחילים בעזרת השם, 14 שורות מלמעלה, מתניתין דלא כאי תנא. יהודי מחזיק אחד מהעיירות באירופה או במרוקו, הכנסת אורחים גדולה בשביל כל היהודים שבאים להסתופף ולהתפלל על הציון הקדוש. לקראת ההילולה הוא הכין סיר ענק מלא בחתיכות בשר משובחות. הריח של הבישול העסיסי מתנדף לכל עבר, וכמובן, אם לא שקרה מה שמיד נאמר, לא היינו מכניסים את זה פה למסכת חולין. נכנס לשם ככה איזה שתי כוסות חלב לתוך התבשיל העסיסי של הבשר. בשל כאן בשר בחלב? מה עושים עכשיו עם כל התבשיל הזה? אז לתת את זה לכל הצדיקים שבאים פה להתפלל, הוא לא יאכל. אבל לפחות להפעיל עם זה קשרים טובים עם כל המקומיים כאן, שהם אינם יהודים, זה יכול מאוד לעזור לו. הוא חושב אולי לתת את זה לאנשים אחרים לאכול, אבל על זה התורה אומרת, לא, הבשר בחלב, בשר שהתבשל בחלב, אסור בהנאה. אבל יש כאן דעה אחת שסוברת שאפשר כן ליהנות מהבשר בחלב, הוא יכול לחלק לכל המקומיים, ככה ארוחת צהריים. משובחת, וזה בוודאי יכול להועיל לו לעתיד. זה מה שאומרת הגמרא מתניתין, המשנה שלנו שאומרת שבשר שהתבשל בחלב אסור לא רק באכילה, אלא גם בכלל בהנאה, זה לא כמו התנאה של המשנה הבאה. בדתניא. רבי שמעון בן יהודה אומר משום, רבי שמעון, רבי שמעון בר יוחאי. בשר בחלב אסור רק באכילה, אבל הוא מותר, הוא מותר בהנאה. שנאמר, פסוק אומר, כי העם קדוש אתה להשם אלוקיך, ואז כתוב לא תבשל גדי בחלב עמו, שזה הפסוק שאוסר בשר בחלב, אבל כתוב את המילה קדוש. ולגבי טרפה כתוב, ואנשי קודש, גם לשון של קדוש, תהיון לי, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו מה להלן, כמו שלגבי איסור טרפה אסור רק באכילה, אבל זה מותר בהנאה, כי הרי הפסוק אומר שם, על הכלב תשליכון אותו. לחסוך את הסעודה לכלב של אותו יום, אפשר כן. אז אם כן, אף כאן, אותו דבר לגבי בשר בחלב, אסור באכילה ומותר בהנאה. למדנו במשנה, רבי עקיבא אומר, חיה ועוף הם לא אסורים בחלב מהתורה, אלא רק מדרבנן. למה? כי כתוב הפסוק שלושה פעמים, לא תבשל גדי בחלב עמו. ככה זה כתוב שלושה פעמים, וזה בא למעט. חיה, עוף ובהמה טמאה, כמו גמל, למשל. שואלת הגמרא, האני, השלושה פעמים שכתוב, לא תבשל גדי בחלב אמו, הפקינו לכדי שמואל. כבר השתמשנו עם הלימודים האלה בשביל מה ששמואל לימד אותנו. מה שכתוב, אה, אה, פעם אחת גדי, זה בא לרבות אה, בשר. של חלב בחלב, או בשר של נבלה בחלב. פעם שנייה, מה שכתוב לא תבשל גדי בחלב עמו, זה בא לרבות את הבשר של העובר במאי עמו, שליל, שזה נקרא. והפעם השלישית, זה דווקא בא למעט באימת טמאה, כמו גמל. אז אם כן, הפסוקים האלה כבר דפוסים, אז איך אם כן, אנחנו יכולים ללמוד מזה גם לגבי חייו ועוף. אומרת הגמרא, כסבר רבי עקיבא, איסור חל על איסור. אז דבר ראשון, אחד מהפעמים שכתוב, שלומדים מגדי, שבשר בחלב חל גם על חלב וגם על נבלה, זה פשוט רבי עקיבא. כי תמיד איסור חל על איסור, אז בוודאי שהאיסור של בשר בחלב חל על חלב או על נבלה. אז אם כן, אחד מיותר. כי חלב ומתה, דהיינו של נבלה, לא צריכי. נקרא. לא צריך שירבו אותם. אותו דבר שליל, לפי דעתו של רבי עקיבא, לא צריך פסוק לרבות שבשר של עובר נקרא בשר. פשוט שזה ככה, גדי מעל יהו. מה פירוש? בסוף הוא יהפוך להיות גדי כמו כל הגדאים? אלא מה? הייתר הוא כול הוא, פרט לחייו ולעוף ולבהימת מאה. אז אם כן בהימת מאה, גם שמואל וגם רבי עקיבא באים לומר שממעטים מת... את זה מפעם אחת שכתוב גדי. אבל מכיוון שעוד שתי לימודים ירדו, אז מגיעים פה למעט גם חיה ועוף טהורים. שוריית הגמרא, למדנו במשנה, רבי יוסי הגלילי אומר, נאמר לא תאכלו כל נבלה, ובסוף שמה כתוב, לא תבשל גדי בחלב עמו. אז אם כן, לומדים מכאן, שכל, לכאורה, היינו אומרים, שכל דבר שנעשה נבלה, יש איסור. את הבשר שלו לאכול בחלב. אז היינו חושבים שגם עוף, שהרי יש מושג שעוף אה, טהור, יהיה נבלע עוף טהור, כשהוא מת לו על ידי שחיטה כשרה. אז אם כן, אולי גם בשר של עוף יהיה אסור מהתורה בחלב. לכן כתוב בחלב אימו, דווקא כזה שלאימו יש חלב, אבל עוף לאימו אין חלב. אז לכן מהתורה אין איסור של בשר בחלב לפי דעתו של רבי יוסי הגלילי. שואלת הגמרא, מה איכא בין רבי יוסי הגלילי? שהוא לומד מבחלב עמו שעוף שאימו אין לה חלב לא אסור משום בשר בחלב מהתורה לבין רבי עקיבא שאומר מזה שכתוב פעם נוספת גדי שזה ממעט עוף מה ההבדל ביניהם הרי שתי ממעטים עוף איכא בינה היו ההבדל ביניהם הוא חיה האם חיה טהורה מהתורה אסורה בחלב או שרק מדרבנן היא אסורה בחלב רבי יוסי הגלילי סבר חיה דאורייתא כי הרי יש לחייך הלב אימו, יש אה, לחייך הלב. לעומת זאת רבי עקיבא סבר חייה דרבנן, כי הוא הרי ממעט, מזה שכתוב גדי, הוא ממעט גם חיה. איבא את אימה, הסבר נוסף להבדל ביניהם, עוף איכה ביניהו, על העוף בעצמו יש ביניהם הבדל. רבי עקיבא, שאם נשים לב, הוא הדגיש אינו מהתורה, חיה ועוף אינה מן התורה. סימן שהוא סבר, חיה ועוף אינן מן התורה, המדה רבנן אסירי. רק מהתורה אין אה, חיוב בשר בחלב בחיה או עוף, אבל מדה רבנן יש כן חיוב. רבי יוסי הגלילי סבר, עוף אפילו מדה רבנן נמי לא אסיר. לעומת זאת רבי יוסי הגלילי אומר, בשר של עוף אפילו רבנן לא אסרו אותו. מותר לבשל עוף עם חלב לכתחילה. התייחסו לרבי יוסי הגלילי, עד כדי כך. תנא נמיה יחי, באמת, יש ברייתא שמחזקת את זה, שלפי רבי יוסי הגלילי מותר לאכול עוף עם חלב ולבשל אותם ביחד, אפילו מדרבנן, רק דעתו של רבי יוסי הגלילי, זה לא להלכה כמובן, בשום אופן. בכל אופן, מאיפה רואים את זה? שיש, אה, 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 זה כתוב בברייתא, במקומו של רבי אליעזר היו כורתים עצים, חותכים עצים בשבת. זה קוצר, אסור. למלאכה מהתורה, אבל היו קוצרים עצים בשבת בשביל לעשות פחמין, להפוך אותם לפחמים, בשביל להבעיר אש, לחמם, לעשות ברזל בשביל כלים שעל ידם יעשו ברית מילה לתינוק שנולד שבת שעברה והיום זה היום השמיני לי, ליום שהוא נולד וצריך לעשות לו ברית מילה בזמנו. למה? איך היה אפשר באמת לכרות עצים? מה הקשר כריתת העצים לברית מילה? אלא שלפי דעתו של רבי אליעזר, אפילו המכשירים שבאים להכשיר את האפשרות לעשות את הברית מילה, גם הם אפשר לעשות אותם בשבת. הם דוחים את השבת. אז אפילו כל דבר שסביב, אפילו זה לא עצם הברית מילה בעצמה, שזה בוודאי מותר לעשות בשבת. ביום השמיני דורשים מהמילה ביום אפילו בשבת. אלא אפילו מכשירי המילה, דברים שהם סביב, מותר לעשות בשבת עצמה. ולכן היו עושים את זה שם במקומו של רבי אליעזר, היו כורתים עצים. ואותו דבר, שבשביל זה הבאנו את זה, במקומו של רבי יוסי הגלילי, זה היה דבר פשוט אה, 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 מאוד מאוד אה, מקורי. היו אוכלים בשר עוף בחלב, בשר עוף בחלב. למה? כי הרי רבי יוסי הגלילי סובר שזה מותר אפילו מדרבנן. מספרת הגמרא לוי. נקלע לבי יוסף רישבא. יום אחד הזדמן להביא לביתו של אדם נחמד, קראו לו יוסף צייד העופות. הוא היה צד עופות. הייתו לקמי ריישא דתווסא. מאוד מעניין, הביאו לפניו ראש של תווס. הרבה מאוד מפרשים רוצים לומר שזה תווס, מה שאנחנו קוראים לו היום תווס, שיש לו נוצות מאוד מאוד מרהיבות. מרהיבות עם ה' כמובן. ו... הביאו לפניו את הטווס הזה, כן מי שרוצה, יש פה בהגאות וציונים של מהדורת עוז והדר. חלק מהמהדורות זה באות מ', אז הוא כותב פה שטווס, הוא מגדיר אותו ככה, עוף שהזכר פורס את נוצות זנבו הארוכות והמגוונות במיני צבעונים. בכל אופן, אז הביאו לפניו ראש של טווס לאכול. אבל מה? בסדר, זה הם נהגו בו היתר. ראש של טווס, מה שהיה נקרא אצליהם טווס. אם זה מה שאנחנו קוראים היום טווס או לא, יש כאלה שרוצים לטעון שכן. אבל בכל מקרה, בזמנם, מה שקראו טווס זה ודאי היה עוף טהור. החידוש הוא שהביאו לו את זה בחלבה. הביאו לו את זה בחלב. הוא כמובן לא אכל מזה, אבל הוא גם לא עשה מזה בלאגן. ולא אמר לו ולא מידי. קיאטה לקמי דה רבי. הוא שתק, אבל כשהוא הגיע לרבי, לוי, אז הוא אומר לו. הוא סיפר לו את כל הסיפור. אמר לי, אז רבי אומר ללוי, למה שתקת? עמאי לא הוא, למה לא תנדה אותם על זה שהם ככה עוברים על הפסק הלכה שאסור לאכול עוף בחלב? אמר לי, אז לוי ענה לרבי, אתה יודע למה לא, לא נידיתי אותם? אטרי <עת> דרבי יהודה בן ביתרה הוא. שם הרב של המקום זה היה רבי יהודה בן ביתרה. ואמינה, אמרתי, דרש לו כרבי יוסי הגלילי, אולי הוא פוסק כמו דעתו של רבי יוסי הגלילי וככה הוא הורה להם דאמר שכתוב בחלב אמו, דווקא כזה אחד שלאמו יש חלב אסור בחלב, הבשר שלו אסור בחלב, אבל עוף שאין לאמו חלב, מותר בחלב לפי דעתו של רבי יוסי הגלילי כי הוא אומר יצא עוף שאין לו חלב אם ולכן לא נידיתי אותם כי יש להם על מי לסמוך וייתכן שרבם פוסק כמותו כמו רבי יוסי הגלילי המשנה הבאה, באה בקצרה ממש לקראת הסוף של הפרק כל הבשר, והיא עוסקת בנושא, מקיפה נושא שלם אפשר לומר. <אח> ובשביל שנוכל בעזרת השם את המשנה הזאת להבין בקלות, כדאי לשים לב לשתי אפשרויות איך לגבן לעשות גבינה מחלב. אפשרות ראשונה, זה פשוט מאוד לקחת. אור חתיכה מהקיבה, לשים את זה בתוך חלב, ויש באור של הקיבה, אולי אנזימים כאלה מיוחדים, יש חומר מיוחד שמגבן את החלב, עושה אותו גבינה. זה אפשרות אחת. כן? לקחת חתיכת אור מהקיבה, להכניס בתוך חלב, ואז הופך החלב להיות גבינה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, זה לקחת את החלב, שנמצא בקיבה בעצמה, לדוגמה עגל שינק חלב מאמו ואחרי שחיטה מוצאים חלב בתוך הקיבה. קיבה אגב זה אחד מהארבע קיבות. יש הרי בכל בהמה שמעלת גירה, דהיינו שהיא בהמה כשרה ולכן אחרי שהיא בולעת את מה שהיא אוכלת זה חוזר לחזרה לפה והיא לועסת לא אותו ואז היא מחזירה אותו שוב. יש לכל אלה ארבע קיבות, אחד מהם השם שלו זה קיבה. אז הקיבה שאנחנו מדברים זה דווקא זה ששמו קיבה באמת. אחד מתוך אותם ארבע קיבות. אם יש חלב בתוך הקיבה, החלב הזה הוא בעצמו גם נקרא קיבה. כן? מאוד מפתיע, אבל רש"י כאן כותב, קיבה זה הכוונה חלב קרוש שבתוך הקיבה. אחרי ששחטו את העגל לדוגמה, מצאו בפנים חלב קרוש. אותו חלב, שמו בישראל, או לאו דווקא בישראל, שמו קיבה גם כן, לאותו חלב קרוש. וממנו גם אפשר לגבן גבינה. אז שוב, יש לנו את האפשרות הראשונה, לקחת חתיכה מהקיבה, לשים בחלב, ואז היא הופכת להיות גבינה. אפשרות שנייה, זה לקחת את, את החלב הקרוש, ולהפוך אותו, לשים אותו בתוך חלב, ואז הוא הופך להיות גבינה. עכשיו, שלב הבא, כשלוקחים חתיכה מאור, או מהבשר, לא משנה איך שנקרא לזה, חתיכה מהקיבה, מכניסים את זה לתוך חלב, אז אם זה בהמה כשרה, בסדר. אפשר להגיד שזה יכול לעבור והגבינה יהיה בסדר. אבל אם זה נבלה, אם זה נבלה, אז יש פה כבר בעיה, בגלל שהנבלה שה נתנה טעם בחלב, ולא סתם נתנה טעם, אלא אפילו דבר המעמיד לחלב, אז זה אמור לאסור את החלב. לעומת זאת, כשיש פה רק חלב בתוך קיבה של נבלה, שהחלב הזה יתגבן, ואם זה אנחנו עכשיו הולכים להפוך את החלב לגבינה, אז אפשר מאוד לומר שהחלב הזה הוא לא חלק מהנבלה. זה דבר שהבהמה אכלה לפני שהיא נהייתה נבלה. אז יכול להיות שזה לא הפך להיות חלק ממנה. אז אם כן, אין לזה דין של נבלה. נבלה לקחנו בתור דוגמה, אבל uh, הרעיון הוא שחתיכה מהקיבה בעצמה, שעל ידה עושים גבינה, זה בטוח, uh, uh, צריך להתחשב בזה כמו... שזה חלק מהבהמה, ואם היא נאמר נבלה או שהיא טרפה או שהיא מחיה טמאה, בהמה טמאה, צריך להתייחס לזה כמו חתיכה מבהמה טמאה. לעומת זאת, חלב שהיה כנוס בתוך העקיבה, הוא לא הופך להיות חלק מהעקיבה עצמה, ולכן אין, לא בטוח, זאת אומרת, יכול להיות שיש כאלה שיגידו שכן, אבל לא בטוח, לא ברור שזה נחשב חלק מהבהמה עצמה, ואז יותר קל יהיה לומר שהגבינה לא תיאסר אם נאמר זה חלב, שלקחו את זה מתוך נבלה וכדומה. ומכאן נעבור בעזרת השם למשנה שמביאה את שתי האפשרויות. קיבת, קיבת, הכוונה פה לחלב קרוש שנמצא בתוך קיבה. אז כאן המשנה מביאה שזה היה בקיבה של עובד, של בהמה, של עובד כוכבים ושל נבלה. מיד הגמרא תבהר, הרי כל שחיטת עובד כוכבים, זה לא נחשב הרי שחיטה, זה נחשב נבלה בכל אופן. אז מה צריך להביא שתי דוגמאות, אז הגמרא תבהר את זה, אבל אנחנו ניקח דבר אחד. שמדובר פה על חלב שהיה בקיבה של נבלה. הרי זו אסורה, היא אסורה באכילה, הגבינה הזאת. החלב הזה אסור כמו הבהמה בעצמה. כי אנחנו סוברים, לפי מה שהמשנה כאן אומרת, שחלב קרוש במעי נבלה, הוא גם כן נחשב כמו, כמו הבהמה בעצמה, כמו הנבלה, והוא אסור. עכשיו, מקרה שני. המעמיד ומגבן חלב בעור של קיבה. זו כבר האפשרות השנייה איך שעושים גבינה. והוא לקח מהאור של הקיבה, רש"י אומר שזו הכוונה בשר, יש לו שם בשר, והוא הכניס אותו לתוך החלב. לא גורסים כאן את המילה כשרה. אז אם יש בקיבה בנותן טעם בחלב, אז אם כן יוצא שיש כאן בשר... בחלב, והוא נותן טעם בחלב, הרי הגבינה הזו אסורה. בסדר, אז אלה שתי האפשרויות שדיברנו לגבי חלב שכנוס בקיבה, חלב קרוש שכנוס בקיבה, ולגבי חתיכה מהקיבה שעושים על ידי זה גבינה. כשרה שינקה מן הטרפה. אז אם כן, החלב, יש לה, ויש לה חלב קרוש עכשיו בתוך קיבתה, אז היא תהיה אסורה, כי אנחנו נוקטים שהחלב הזה, מכיוון שינקו אותו מטריפה, אפילו שהוא כבר התחיל את העיכול שלו, הוא נכנס הרי לקיבה כבר, זה עדיין לא מעוקל שזה ייחשב כמו פרש, אלא יש לו עדיין שם של חלב של טריפה. בהמה שיש בה איזשהו מום שמטריף אותה, החלב של בהמה שיש בה מום שמטריף אותה, אפילו שהעגל ינק את זה ממנה והוא לא טריפה, כיוון שהחלב הוא חלב של טריפה, במאיו של העגל החלב הזה אסור. כי אנחנו נוקטים שנקרא עדיין חלב והוא לא הופך להיות סתם פרש שכבר יתעכל ואז כבר יהיה, לא יהיה עשו. Alors, התשובה היא שזה כן עשו. ואם זה יהיה הפוך, טרפה שינקה מן הכשרה, עגל שנולד עם איזשהו מום ש, שעושה אותו טרפה, שהוא ינק לפני שהוא מת מכשרה. אז החלב שכנוס בקיבתה של הטרפה מותרת. למה? עוד פעם, בגלל שהחלב הזה לא נחשב חלק מה... מהבהמה הזאת, הוא נחשב משהו בנפרד, לכן היא תהיה מותרת. למה? מפני שכנוס במעיה, אנחנו מחשיבים את החלב הזה שבתוך הקיבה כמו חלב, שהוא, חלב שנמצא בקיבה, זה לא הפך להיות חלק מהבהמה עצמה. כאן הגמרא מיד עומדת על ההערה שהערנו מיד במשנה, שהמשנה אומרת קיבת עובד כוכבים וקיבת נבלה, למה צריך לחלק ביניהם? אז הגמרא מביאה על זה שתי תשובות. תשובה ראשונה, קודם כל השאלה. אטו, כיבת עובד כוכבים, לאו נבלה היא, אם כן, אם אתה אומר נבלה, מה אתה צריך להגיד? עובד כוכבים, הרי היינו הך, זה הרי אותו דבר. אמר רב הונא, אכה, מדובר פה בישראל שלוקח גדי מן העובד כוכבים, מסכינן. לא מדובר שעובד כוכבים שחט את הגדי, שאז בגלל שהוא לא חלק מעם ישראל, אז הוא גם לא בתורת שחיטה של עם ישראל. אלא מדובר פה שיהודי זה ששחט את הגדי, רק הוא קנה את הגדי הזה מעובד כוכבים. נו, מה הבעיה לקנות גדי מעובד כוכבים? אלא הנקודה היא כזאת, וחיישינן שמא ינק הגדי מן הטרפה. חוששים שמא לפני ששחטו את הגדי, כשהוא היה אצל העובד כוכבים, הוא ינק מבהמה שהיא טרפה. אז החלב שבמי של טרפה, לכן זה אסור. שואלת הגמרא, מי חיישינן? כשאדם קונה מעובד כוכבים שמא ינק מן הטרפה? מה פתאום? הרי רוב הבהימות הן לא טריפה. למה שאני אחשוב שבדיוק הגדיע הזה שאני קניתי ענק מהטריפה? והתניא, ככה הגרסה. לוקחים ביצים מן העובדי כוכבים, אבל לא, אתה לוקח ביצים מעובדי כוכבים, יש לזה חותמת של כשרות? אין בעיה. ואין חוששים לא משום שמא הביצים האלה נמצאו בתרנגולת שהיא נבלה, שהיא מתה בלי שחיטה כשרה, ולא משום שמא מעוף טריפה הוא... כי הולכים אחרי הרוב העופות, ורוב העופות הם לא נבלה ולא טריפה. אז אם כן, למה אתה אומר כאן שחוששים שמא הגדי ינק מטריפה? הרי לא חוששים שעובדי כוכבים יש אצלם טריפה, כי הרוב הם לא טריפה. אלא אומרת הגמרא, מתקנת הגמרא, אימה חיישין אנשי מה ינק, לא מן הטריפה אלא מן הטמאה. אולי הוא ינק מחיה או בהמה טמאה. ואז החלב הזה זה חלב של טמאה. ומה ישנה, שואלת הגמרא, למה אתה לא חושש שמא ינק מן הטרפה? מה ישנה טרפה דלא חי שינן, ומה ישנה טמאה דחי שינן. אומרת הגמרא, טרפה לא שכיחה. לא כל כך שכיח טרפה. לעומת זאת, טמאה, שכיחה, יותר מצוי שיש בהמה אה, טמאה. שואלת הגמרא היא שכיחה, אפילו גם בידידה ניחוש. אם שכיח שיש... אה, בהמות טמאות, אז גם אצלנו כשאנחנו קונים מיהודי גדי, אז שלא לא נתיר את החלב שכנוס במאה, כי אולי הגדי הזה ינק מטמאה. עונה הגמרא, ענן דבדלינן מיניהו, אנחנו מאוד מתבדלים מבהמות טמאות, לא נותנים להם להיכנס לעדר. וכי חזינן לאו, אם רואים בעדר בהמה טמאה, מפרישינן לאו. אנחנו מפרישים אותם כדי שלא יאסרו לנו את החלב הכנוס במאיים של הגדי. לכן לא גזרו באורבנן, חכמים לא גזרו, כשיהודי בא, ששוחטים גדי, גדי שגדל בעדר של יהודי, לא חוששים שהגדי הזה ינק מטמאה. אבל הינו אותם שהם אינם יהודים. דלא בדיל ימינה היו, הם לא מתבדלים מבהימות טמאות, אין להם בעיה לאכול בהימות טמאות, זה לא אסור בשבילהם בכלל. וכי חזו להוא לא מפרישה לאו, כשהם רואים בהמות טמאות בעדר, הם לא מפרישים אותם מהעדר, מה אכפת להם? מותר להם הרי בהמות טמאות. גזו באורבנן, לכן גזרו רבנן שהחלב שנמצא בתוך גדי אפילו, חוששים שהוא ינק את זה מבהמת טמאה. זה הסבר אחד למה מחלקים בין נבלה לבין עובדי כוכבים, כי מדובר פה שקנו מעובד כוכבים את הגדי, לא שעובד כוכבים שחט, ולכן כשקונים מעובד כוכבים גדי, אז השחיטה היא לא שחיטת נבלה, זה מקרה שונה. הסבר אחר ושמואל אמר מה שכתוב עובדי כוכבים חד הקטני, באמת מדובר פה במקרה אחד נבלה ועובדי כוכבים. וכתוב שחלב קרוש שבקיבת בהמת שחיטת עובדי כוכבים נבלה, זאת אומרת בעצם זה דבר אחד, שקיבת עובדי כוכבים ונבלה זה בעצם דבר אחד, כי שחיטה ששחט עובד כוכבים, השחיטה שלו היא נחשבת נבלה, זו לא נקרא שחיטה כשרה, ולכן החלב הקרוש שבפנים נקרא כמו אה, חלב קרוש שבקיבת נבלה. שואלת הגמרא, או מי אמר שמואל אחי? אז מה יוצא אם כן שלפי דבריו של שמואל, מדובר כאן על נבלה במשנה שלנו, והוא מסכים שהחלב שנמצא בקיבת נבלה, המשנה הרי אומרת שזה אסור, זה טרפה זה נחשב כגופה, לא טרפה זה אסור, כמו הנבלה. מה, ככה שצובר שמואל שחלב הכנוס בקיבה, זה נקרא כמו גופה של הבהמה בעצמה, והאמר שמואל, מפני מה אסרו גבינת העובדי כוכבים? למה אסור לאכול גבינה של עובדי כוכבים? מה הבעיה? אז לפני שנמשיך, כאן בשביל שילך בעזרת השם יותר בקלות ההמשך, אז נביא את המקור איפה ששאלו את השאלה הזאת. הראשון שאנחנו יודעים ששאל את השאלה הזאת היה רבי ישמעאל. עתנא רבי ישמעאל, את מי הוא שאל את זה? את רבי יהושע. ככה מובא. במשנה, במסכת עבודה זרה. למה באמת אסרו חלב של עובדי... למה אסרו גבינה של עובדי כוכבים? ענה לו רבי יהושע התשובה ראשונה, בגלל שהם אה, שורים את החלב בחלב קרוש של נבלה. ולכן זה אוסר את ה... לכן זה אוסר את הגבינה שנהייתה אחר כך מהחלב הזה. ואחר כך רבי יהושע חזר בו, לא ניכנס למה, נאפסים שם לנושאים אחרים. ורבי יהושע אמר פירוש אחר, הוא אמר שזה מכיוון שהם מקריבים קורבנות לעבודה זרה, וחוששים שהם שרו את החלב בתוך חלב שהיה בקיבת תקרובת עבודה זרה. חוששים שמה, הם לקחו בהמה, לומר גדי, והקריבו אותו חלילה לעבודה זרה, ואחר כך מהחלב שהיה בקיבה שלה, תקרוב את עבודה זרה, הם הלכו okay. ולקחו קצת מהחלב, ועם זה עשו גבינה, חלב אחר, וכשעכשיו אדם יאכל מהחלב הזה, הוא אוכל בעצם מחלב שנוצר על ידי עבודה זרה. ואז מה באמת הסיבה ש... שאנחנו אומרים שזה אסור יותר מאשר נבלה, עבודה זרה יותר מאשר נבלה, כי הדבר מאוד מאוד מעניין, ככה ליצנות של עבודה זרה, כמו שצריך, שהחלב שבקיבה של נבלה, לא נותן שום דבר לנבלה. אבל חלב שנמצא בתוך קיבה של תקרובת עבודה זרה, בגלל שיש לה בפנים חלב, זה עושה אותה יותר שמנה. וזה כבוד לאלה שמקריבים עבודה זרה לתת כזאת בהמה לעבודה זרה שלהם. שם מובא גם שאפילו הצואה שיש בתוך הבהמה, זה גם כבוד בשבילהם להביא. העיקר, לא משנה מה יש בפנים. תמלא, תמלא מה שאתה רוצה. העיקר, להביא את זה בתור משהו שמן. לא משנה שזה מלא, שהשם ישמור. בכל אופן, אבל העיקר זה נראה שמן. זה תקרובת עבודה זרה יותר משובחת. לכן החלב עצמו נקרא תקרובת עבודה זרה. זה לא שזה מבהמה שהחלב כנוס מבהמה שיש בה איזה בעיה מסוימת. החלב עצמו יש בו בעיה. לכן זה נהיה יותר חמור. גם זה חזר בו אחר כך רבי יהושע. אז מה באמת הפירוש? מה הסיבה שגבינה של... של... של עובדי כוכבים אסורה? אז רבי יהושע חזר בו מהפירוש... מכל הפירושים והוא לא אמר פירוש אחר. הוא אוסר את זה, אבל הוא לא אמר מה הפירוש. אז שם נרתמו. למשימה כמה מהאמוראים והם הביאו פירושים כל אחד משלו מה הסיבה שגבינת עובדי כוכבים אסורה וכאן מגיע שמואל רק אנחנו צריכים לפני שאנחנו מגיעים לדברי שמואל לשים לב היה פירוש רצינו להגיד שהחלב שכנוס בקיבה של נבלה הוא, הוא נאסר והוא אוסר את הגבינה שעושים ממנו אחר כך ואחר כך רבי יהושע חזר בו מזה הוא אמר שזה בגלל תקרובת עבודה זרה, אבל זה אנחנו צריכים לזכור שהיה הסבר אחד שרצו להגיד שהחלב שכנוס בקיבה של נבלה, החלב הזה נקרא לכאורה כמו נבלה והוא אוסר את הגבינה שיעשו בו וחזרו מזה. זאת אומרת, זה בסופו של דבר לא נשאר ההסבר הזה. ואז אנחנו מביאים שם הסבר חדש, שהסיבה למה הגבינה של עובדי כוכבים אסורה, מפני שחוששים. שמעמידים אותה באור של קיבת נבלה. לא בחלב הכנוס בקיבה, אלא באור עצמו של הקיבה. מה מדייקים מזה? הקיבה גופה, החלב קרוש שנמצא בקיבה של נבלה, שריה זה יהיה מותר. רואים מפה שזה לא חלק מהבהמה בעצמה, אז אם כן איך אפשר להסביר ששמואל סובר את מה שכתוב במשנה שלנו, שהחלב הקרוש שבקיבת נבלה הוא אסור. הרי אנחנו רואים שהוא זה שמסביר שרק עם חתיכת אור של הנבלה משרים בחלב והופכים אותו ככה לגבינה, רק אז זה אוסר. עונה הגמרא לא קשיא. כאן המשנה שלנו, שאומרת שהחלב הקרוש שנמצא בתוך הקיבה של הבהמה זה נקרא חלק מגופה ואם היא נבלה זה אסור, קודם חזרה, לפני שרבי יהושע חזר בו. ואז הוא סבר שחלב קרוש זה כמו הנבלה בעצמה. ולעומת זאת כאן, בדברים ששמואל אומר, הדברים המעודכנים שלו, זה לאחר חזרה, אחרי שרבי יהושע חזר בו ואמר לא, זה לא הסיבה שגבינה של עובדי כוכבים אסורה, זה בגלל ששורים את זה בחלב קרוש של נבלה אולי. לא, הסיבה היא בגלל ש... הוא לא מסביר מה הסיבה כן, אבל הוא לא... וש... ושמואל בא ומסביר כן מה הסיבה והוא אומר לא, זה לא החלב הקרוש שממנו עושים מהחלב גבינה, לא. זה האור של הקיבה שמכניסים אותו לתוך חלב וככה מגבנים את החלב. אז לכן שמואל עכשיו בא ומביא הסבר חדש, אבל מה שכתוב במשנה זה לפני שרבי יהושע חזר בו. עוד למדנו במשנה, כשרה שינקה מן הטרפה וכולי. אז למדנו ככה. כשרה שינקה מן הטרפה, אז החלב הכרוש שבקיבתה אסורה, כי זה נחשב כמו חלב ממש, וזה לא נחשב שזה כבר התעכל, ומכיוון שהיא ינקה את זה מטרפה, הקשרה הזאת, אז החלב נקרא חלב טרפה. כאילו, כשזה נמצא בתוך הקיבה של היונק, זה כאילו החלב הזה, כמו שהוא היה מתי שינקו אותו. הוא נשאר חלב של טרפה. ולכן גם להפך. טריפה שינקה מן הכשרה, אז החלב שכרוש בקיבתה מותרת. למה? כי מישנה מיד אומרת. כי החלב הוא אותו חלב. כמו שהיה כשינקו אותו, הוא נשאר אותו דבר. אלא שהוא כנוס במאה במקרה של ה של ההיא. אז אם, אם החלב הזה הוא של טרפה, זה חלב טרפה. אם זה חלב של כשרה, אז זה חלב כשרה. זה לא משנה בקיבה של מי זה נמצא. למדנו אבל על כל פנים שחלב קרוש שנמצא בקיבה של טרפה אבל זה חלב של כשרה אז הוא יהיה מותר שואלת הגמרא והקטני ראשה, הרי בתחילת המשנה למדנו שחלב שחל, קרוש שבקיבת עובד, עובד כוכבים ושל נבלה הרי זה אסורה הרי דיברנו על מקרה ממש דומה חלב קרוש בקיבה אמרנו ממש בתחילת המשנה שאם זה קיבת נבלה החלב הקרוש שבה אסור הוא נחשב כמו הנבלה בעצמה אז למה חלב קרוש של טריפה, למה חלב כרוש שנמצא בטריפה, אנחנו אומרים שזה יהיה מותר, מכיוון שזה חלב, חלב למעשה של קשרה והוא סתם כנוס במאה. אם כשזה נמצא בקיבה, אנחנו אומרים שזה לא מעניין אותנו, זה שזה בקיבה, אנחנו מתייחסים לזה כמו חלב כמו שהוא שיצא מזה, מזה ש... ינקו ממנו, מהקשרה, אז בין אם, ינ... בין אם זה נמצא עכשיו בקיבה של נבלה ובין אם זה נמצא בקיבה של טרפה, מתייחסים למאיפה החלב הזה הגיע, כי הרי זה סתם כ... יש... כנוס במאה, המשנה אומרת, כנוס במאה, זה לא נחשב חלק ממנה, אז אם כן, תמיד צריך להיות שזה, ש... אם זה מהקשרה, אז צריך תמיד להיות כשר, אז למה כשזה נמצא בקיבה של נבלה אוסרים, וכשזה נמצא בקיבה של טרפה, מכשירים. מתרצת הגמרא את, את זה ההבדל. אמר רב חיסדא, האמת היא שכולם מודים שהחלב שנמצא כנוס בתוך מאיה בתוך הקיבה, זה לא, לא, לא נחשב חלק ממנה. זה נשאר כמו שזה היה בהתחלה כשזה יצא מהבהמה שממנה ינקו. רק מה רשע, הסיבה שהחלב כנוס שנמצא בקיבת נבלה זה יהיה אסור, כי זה נראה כאוכל נבלות. האדם בא ואוכל חלב שהיה כנוס בקיבה של נבלה. הוא מרגיש כמו שהוא אוכל מהנבלה עצמו, יבוא גם לאכול את הבשר של הנבלה. לכן אסרו. אבל האכה, כשהוא אוכל מחלב שהיה בקיבה של טרפה, היא כשחיטה. הוא לא מרגיש שהוא אוכל משהו לא בסדר. כי הרי שחטו את הטרפה הזאת, רק פשוט... היה לה איזה מום שעשה לו את הטרפה, כי הרי אם לא שחטו אותה, היא לא נקראת טרפה, היא נקראת נבלה. זה לא משנה אם, היא, אם הנבלה הזאת הייתה לפני כן טרפה או שהיא לא הייתה לפני כן טרפה. אם היא לא מתה על ידי שחיטה כשרה, היא לא נקראת ש... טרפה, היא נקראת נבלה בכל מקרה. אז כאן מדובר על שחיטה כשרה. אז אם כן, בן אדם מרגיש שהוא אכל משחיטה כשרה, אז הוא לא יבוא אחר כך לאכול נבלות. שואלת הגמרא אמר לי רבה, ולאו כל דחנו, וזה לא כל שכן, בטח שהוא יבוא עכשיו לאכול אה, מה נבלה זה דבר מאוס, דבר שמת ככה, פגר. בכל זאת, דהי שרית ליה קיבתה, אם אתה תבוא להתיר את החלב הכנוס בקיבה שלה, לא אטילה מיכל מינה. בן אדם מהיישוב לא יבוא לאכול אחר כך מהבשר של הנבלה, זה, זה מאוס אצל אנשים. בכל זאת אמרת לא, אתה אומר לא לאכול כי חוששים שהם אנשים יבואו לאכ... לא, לא לקחת מהחלב הזה, כי אולי אנשים יבואו לאכול מהנבלה. שטריפה שחוטה? רק הרבנים יודעים שיש פה איזה בעיה. אנשים רגילים רואים את זה כמו עוף פשוט. מאיפה אדם יודע? צומת הגידים או משהו שהיה איזה בעיה? זה נראה לו כמו כשר. דאי שרית? אל תהי למיכל מינה. אם אתה תתיר לאכול מה, מהחלב קרוש שבקיבתה, ודאי שאנשים יבואו גם לאכול מהקיבה הרבה יותר, כי הרי זה נראה להם כמו שחוטה. לא כל שכן שצריך לאסור. אלא אמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן, לא קשיא, כאן ברישא מדובר קודם חזרה. לפני שרבי יהושע חזר בו, אז אמרנו שחלב קרוש נחשב כמו הבהמה בעצמה, ולכן ברישא של המשנה שמדובר לגבי נבלה, לא משנה אם זה נבלה או טרפה, עצם זה שזה חלב קרוש, בקיבה שלה זה נחשב כמו אי בעצמה, כיוון שהיא נבלה, אז זה אסור. זה לפני שרבי יהושע חזר בו. אבל כאן, בסיפא של המשנה, אמנם מדברים על טרפה, אבל זה גם יכול להיות על נבלה. דובר פה לאחר חזרה, אחרי שרבי יהושע חזר בו, והוא אומר שחלב קרוש בקיבה לא נחשב כמו חלק ממנה, אלא זה כמו החלב, זה סתם כנוס במאה, אז זה לא משנה אם זה נבלה או טרפה, בכל מקרה החלב עצמו ייחשב כמו מי שיצא ממנו החלב, ולא כמי, לא כמו הקיבה שבפנים עכשיו נמצא החלב הזה בפנים. ומשנה, למה באמת ברישא השאירו את המשנה ככה, שהחלב הכנוס נחשב כמו בעלת הקיבה ולא כמו בעלת החלב? היא לא זזה ממקומה. אפילו שרבי יהושע חזר בו, השארנו את הרישא כמו שהיא, רק בסיפא כתבנו את העדכון אחרי שרבי יהושע חזר בו. להלכה למעשה, אמר רבי חייא בר רבא, אמר רבי יוחנן, מעמידים בקיבת נבלה, בקיבת נבלות, כי אנחנו מחשיבים את החלב הזה לא כמו חלק מהנבלה, אלא כמו הבהמה שממנה החלב הזה יצא. ואין מעמידים בקיבת שחיטת עובדי כוכבים. למה באמת לא? הרי אנחנו אומרים שהחלב הזה לא נחשב כמו הבהמת עובדי כוכבים. אז אמר לפניו רבי שמעון בר אבא, כמאן כרבי אליעזר דאמר סתם עכשיו את עבודת כוכבים, עובד כוכבים לעבודת כוכבים? לפי דעתו או אתה אומר שבהמה שהקריבו אותה לעבודת כוכבים זה יותר חמור? למה? כי הרי ברגע שמקריבים אותו לעבודת כוכבים את הבהמה הזאת, אז גם החלב הוא חלק מהעבודת כוכבים, כמו שהסברנו, כי זה מוסיף נפח לבהמה. אז לכן זה אסור, כי החלב עצמו זה חלק מעבודת כוכבים. אמר לי ואלה הקימן, יש לך אפשרות אחרת, ברור שזה הסיבה. באמת, סתם ככה חלב שכנוס בקיבה לא נחשב חלק מהבהמה. אבל כשזה חלב שכנוס בקיבה של, של תקרובת עבודת כוכבים, בגלל שזה מוסיף נפח לקורבן, במרכאות, לתקרובת, אז לכן זה פשוט מאוד גם כן אסור. כי עטר רב שמואל ורב יצחק אמר, קצת שונה בשם רבי יוחנן. מעמידין בין בקיבת נבלה, בין בקיבת שחיטת עובד כוכבים. ובזה אנחנו באים לקבוע שלא לחוש לדברי רבי אליעזר. כי אנחנו אומרים לא, שאנחנו לא פוסקים שסתם מחשבת עובד כוכבים זה לעבודה זרה. אז באימה ששחטו על ידי עובד כוכבים לא נקרא תקרובת עבודה זרה, כי הוא שחט את זה הפעם, לא בשביל הקורבן. עכשיו הוא שחט את זה סתם בשביל שחיטת חולין, ולכן החלב שכנוס במאי... הבהמה הזאת לא נאסר. לא והלכתה, אין מעמידין באור, באור, קיבת נבלה, כי זה נחשב כמו בשר נבלה, אבל זה נותן טעם, זה מעמיד, זה אוסר את כל הגבינה, אבל מעמידין בקיבת נבלה, דהיינו בחלב קרוש שהיה בקיבת נבלה, זה כן. וגם בקיבת שחיטת עובד כוכבים, גם כן אנחנו מתירים את חלב קרוש שנמצא בקיבה, מתירים לעשות מזה גבינה, כי שוב אנחנו אומרים שהחלב שכנוס במאה לא נחשב חלק מגופה בעצמו, ולכן זה לא יאסור את הגבינה. את הסוגריים עד המשנה, לפי גרסתו של רש"י, לא גורסים את זה. אז עד כאן השיעור על דף קטז.